זהו, לירז היום בא עם הרוביקון. אנחנו נראה מה הוא יודע לעשות. מה לרשום בווייז? מצפה מודיעין? כן. אמרת אבל שאתה רוצה אותי משקפי שמש. כן. איפה הוא לוקח אותנו בשטר? תגיד לי. אותו מחליק לי. טוב חברים, הגענו היום למעלה לוויתן. אנחנו היום הולכים לאכול סלעים. תכף נוציא פה כמה כלים מיוחדים שהבאנו. שערו איתנו. איפה אני? כאן? לאט, באיזי. תן לחיצה, בדיוק, זה הגז שלך. בדיוק, הגה ישר, ישר. רד. עכשיו תשלב. בדיוק. הבנת? תמשיך עם הגז הזה. זה עם הגז הזה, בדיוק, עם אותה עוצמה. תמשיך לעבוד. נתן, בוא, יש פה קטע מעניין. רועי, תגיד לי אם אני צלר כי אני לא רואה את הזווית. חכה. לא מאמין לך. היי. היי. מדהים. רועי, תכוון אותי. סע ישר. מה אם אני לוקח למעלה ופה ופה ליצור? רועי, אני מרגיש שאני מתהפך. רגע, לירז, אני לא יכול להיות איתך גם. נתן, סע ישר. אני לא מתהפך למים? סע ישר. לאט. הגה ימינה. לאט, כן, תעלה. זהו, נמצא. לא מאבד אחיזה לשמאל? בינתיים סע. אני עדיין מצלם, קדימה. לא, מעולה. או שיט! תזוז עם הרגליים. סע, כן. יש פה 2. אם אתם בא לכם להצטלם באהבה, חברים. הגה ישר, אל תזוז.
לאט, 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 למה אתה עובד מהר? סע לאט. הוא יקבל אחיזה, אתה תעלה. זהו. טוב, רגע, בואו נעשה קצת כמה כלים יש פה. יש לנו פה את הוונקוויש של לירוי, יש פה את האקסיאל של לירז, יש לנו פה את ברונקו של רועי, יש לנו פה את טוני. שלום לך, והנה המכונית שלי. רועי, תגיד לי, אתה תעלה את זה? כמו שרוביקון עולה הכל, אני לא יודע מה הסיפור לך. הג'יפ שלך. מה, שלט? עכשיו זה בכלל עושה... מתקשרים אליך, לירז, מתקשרים אליך, תענה. לוויין, לוויין. הלו, זה קול של טטריס. חפש את הג'יפ, לירז, תחבר אותו. הלו? גימבוי. טוב, הכנו פה שולחן בכל טוב, יש לנו איך אתה פה מחבר אותו מפה, לירז? בורקסי, לא, שוקיז, להוציא את החופה יש לנו ולנתק. פה ירקות טריים, תפוזים, נור חסות. תן ביס לעגבניה, תן חקלאי. ביס לעגבניה. זה כמו אייל שנים. לירוי, מה, מהילוך נמוך עברנו להילוך גבוה? חייבים. מה אתה מציע? סנטר. לירז, מה אתה הולך לעשות? אני הולך לקפוץ עם המואבי, חבל לך על הזמן. היא קפצה, מה? מה שלב? יואו, אף הצמיג! באמת אף הצמיג. צילמת את זה? בטח, איך תחזיר לו את הצמיג עכשיו? יש צמיג. יש תמיג רזרבי. עוד טיפה גד צריך. יפה ככה. וואלה, שתדע שזה יפה ככה בלי הצמיג. הלו, הלו, הלו. יואו! העיף אותו. וואו, מה עשה לו? תנסה לרגע ליישר אותה, אל תיתן לה הרבה כוח בזה. מ-0. עכשיו תיתן לה. טוב. תקשיב, זה היה משקל שם. שלוש, שתיים, אחת, גו!